איתו. תודה רבה. תל אביב, ברוכים הבאים. Memorial Night. תנו כבוד ללהקות שהיו לפנינו. אחת בעצם, סינרי. תודה שבאתם. שיר הבא נקרא היסטריה. תודה רבה! אנחנו
להודיע לכם שאנחנו קצת קיצרנו את הסט ליסט בעקב קצת בעיות, אבל לא נורא. ניתן לכם בראש. מה השיר הבא? מינינגס! השיר הבא נקרא מינינגס! בואו קדימה, תודה רבה. Yeah.